השגרה מתחילה to kick in, מה שנקרא, שזה בדיוק לא אני. whatever, נדבר קצת על דברים שמחים. נועם בן 10 חודשים, ולא, הוא עדיין לא מתגלגל. מה שכן, זה משהו שאני צריכה להסביר את זה שוב ושוב, זה שאצלנו ההצלחה נמדדת בצעדים קטנים יותר. מצליח להחזיק את הראש לפרקים ארוכים יותר של זמן, מצליח לשכב עם המרפקים על הבטן, הוא מקפל את שתי הברכיים ביחד, הוא מנסה להתהפך. אני כולי תקווה שעד גיל שנה, שזה עוד חודשיים, אנחנו מן הסתם נעשה לו יום הולדת. אני כל כך מצפה וכל כך מקווה שהוא יישב לפחות בהייצ'ר כמו ילד גדול, ונניח יצליח לאכול עוגה, כאילו גם מבחינת יציבות וגם מבחינת הגשה של היד. כאילו גם ככה כל המבטים יהיו שם מבטים נוקבים, כאילו איך הוא עושה. אני כל כך רוצה שהוא יצליח לא רק בגלל זה, אבל שיאללה, קדימה. אני לגמרי מוכנה לשלב הזה של לרדוף אחריו שהוא יתהפך ושיתגלגל. ומצד שני יש איזשהו מאמר שמדבר על ציפיות ריאליות. אולי זו ציפייה לא ריאלית, אני לא יודעת. אני לא יודעת אם המצלמה תוכל לקלוט את זה, אבל בוא נראה. רגע. אויש, כל הזמן הזה סיימתי ככה. שם הילדים שמשחקים בחול. אני כבר מחכה לרגע הזה לראות את נועם משחק בחול. בונה ארמונות, רץ, מעיף, מפזר, מתלכלך.